חשב שמצא את הדרך המושלמת לשמור על עצמו בריא. I'm feeling like Mr. Lucky today. Things seem to be going my way. The reason I got this big smile on my face. כמה טוב שלמכבי יש דרך טובה יותר. מכבי קר, סדרת מוצרי בריאות וויטמינים שיעטפו אתכם בבריאות. מכבי קר, רק בריאות.